מבוגרים רבים מתלבטים בשאלה אם להמשיך להתגורר בביתם או לעבור לדיור מוגן. אחת ההתלבטויות נעוצה בשאלה איך ניתן להעביר את תכולת הדירה לתוך חדר או שניים, ולצורך העניין הזה, בדיוק, הזמנתי את המעצבת והאדריכלית הפנים, מאיה אור, שתיתן לנו כמה עצות מועילות. שלום לך. אז איך באמת הצגתי כבר את השאלה, איך מעבירים את תכולת הבית לתוך בית ממוצע בדיור מוגן, שהוא חדר וחצי שניים? אני רוצה להתחיל מנקודה אחת, וזה שהמבוגרים של היום הם צעירים עם שערות צבע. זה אנשים שהתחומי עניין שלהם, הפעילויות שלהם הם עדיין בשיאם. זה לא אנשים שהיום עוברים לדיור מוגן וזהו, מפה והלאה לא עושים כלום, נחים וזהו. אנשים שהם יכולים באמת להשקיע בפעילויות ספורט שיש בבתים המוגנים האלה, זה בכל מיני דברים שהמקומות האלה יכולים להציע. והרעיון של להעביר את הבית לתוך דיור מוגן הוא קודם כל לעשות מיון. מילת המפתח זה מיון קפדני מאוד. יש היום בבתים בדיור מוגן דירות של 2 חדרים, חדר וחצי. אתה צריך להעביר דירה של 4 חדרים לתוך חדר וחצי. מאוד קשה. אז ההחלטה היא קודם כל מהם הדברים המאוד מאוד משמעותיים, מה החשובים. ספרים, קצת תמונות אישיות. רוב הרהיטים בגדול לא מתאימים, כי הם בדרך כלל מאוד מאוד גדולים, מאוד תופסי מקום, ובמקומות האלה צריך להתייחס גם לגודל של הרהיטים וגם לפונקציונליות שלהם. היום בדיור מוגן אפשר להכניס רהיטים שמתאימים לשתי אופציות. למשל, ספה שנפתחת כמיטה. למשל, שולחן אוכל שמתרומם, שולחן סלוני שמתרומם, אפשר להרים אותו, הוא יכול לשמש גם כשולחן אוכל. ואז נמנעת תפיסת מקום. אפשר להשתמש בכל מיני חפצים אלקטרונים שהם מאוד מאוד קטנים ופונקציונליים. יש מערכות היום שהם... בדיוק, הכל נעשה קטן ומקובץ, הטלוויזיות מוצמדות לקיר, הכל מאוד מאוד מקובץ. אני פתאום חושב על זה, שזה תיאוריות שבאות גם מהפנקשויים תרצי. נכון. כל מה שאתה לא משתמש בו, לא השתמשת בו בשנה האחרונה, תעיף. וזה לא נכנס יותר מחדר וחצי. נכון, למה לסחוב עלינו את הכל? למה אנחנו צריכים להיגרר עם חפצים? אנחנו יכולים ליהנות מאיזושהי הזדמנות חדשה, לפתוח בחיים חדשים, באמת לעשות את זה בכיף. לעשות סוויץ' בראש וללכת בכיף עם הרעיון הזה. במקרים רבים, הילדים משתמשים בבית ההורים כסוג של מחסן. זאת אומרת, כל מה שאין להם מקום, מכניסים בבית ההורים. מה עושים עם התופעה הזאת? מה קורה עם המחסן? טוב, צריך להתנהג קצת בנבזיות לפעמים, גם לילדים שלנו, ולהגיד להם, חמודים שלי, אנחנו נורא אוהבים אתכם, אבל אנחנו לא מחסן. יש לנו דירה היום של X חדרים, אנחנו משלמים עליה ארנונה של 4 חדרים, 5 חדרים, בפועל משתמשים בחדר וחצי, כי כל השאר מחסן. אז בבקשה, קחו לכם את הדברים שלכם. מה שאתם צריכים תשתמשו, מה שאתם לא צריכים, תאחסנו במקום אחר, אנחנו לא מחסן. אז קצת להיות עיקשים, ואז באמת יש את הנקודה הזאת שהילדים מקבלים את ההורים שלהם כאנשים שהם לא רק לשירותם, הם אנשים עצמאיים עם חיים משלהם, ומגיע להם ליהנות מהחיים שלהם, הם לא רק בשבילנו. תראי, זה נורא קשה, אנחנו פה זורקים עצות וזה נורא קשה. היית ממליצה להורים כאלה שעושים את המעבר להיעזר בעזרה חיצונית? ומישהו שיבוא וייעץ? כן, אני חושבת שעזרה חיצונית מקצועית, עם אדם שבאמת יש לו את הכישורים המקצועיים לעזור בדברים האלה, יכולה מאוד לסייע, כי לבן אדם מאוד קשה למיין את החיים שלו של 60 שנה, 70 שנה, 40 שנה, לא משנה כמה זמן הוא גר בבית, מאוד קשה לעשות את המיון הזה של מה חשוב, מה לא חשוב, מה כן, מה לא. ולעיתים עזרה של אדם מקצועי שאומר לו, בוא תחשוב רגע לעומק, האם הדבר הזה שאתה רצית לקחת איתך באמת חשוב? כמה זמן בפעם האחרונה? מתי השתמשת בזה בפעם האחרונה? מתי אתה... בוא ניקח דוגמה עכשיו. הנה, יש לנו פה חדר. יש פה דלת רחבה. למה היא רחבה כל כך? זאת דירה בדיור מוגן, ששם עושים מראש את הדלתות ברוחב של 90 סנטימטר, כדי שבאמת יהיה אפשר גם בעתיד, חס וחלילה, להיכנס או עם הליכון או עם כיסא גלגלים. התנועה הרבה יותר קלה, גם בסיבובים וגם בכל גישה אחרת. הנה, פינת הטלוויזיה שקועה. יש פינת טלוויזיה שהיא שקועה, והיא גם מאוד מאוד צרה. הרוחב של הפינה הזאת הוא 35 סנטימטר, מה שמאפשר את הגישה למרפסת שם, ולכן היא לא סותמת אף פינה, ועדיין יש את כל הפונקציות בתוכה. בוא נלמוד ביחד בתמונה הבאה. הנה היא באה, והפעם בענייני צבעים. כן, עכשיו בעניינים האלה, בדיור המוגן, הדירות באות עם איזשהו צבע בסיסי. ואף אחד לא אומר שאי אפשר לצבוע. קרם מלבן בדרך כלל? כן, שמנת, קרם, בנאלי. ואפשר לעשות את הבית ליותר אישי, ליותר נעים, ליותר
להכניס בו משהו משלנו, אם זה צבע, אם זה חתיכת טפט, אם זה איזושהי מנורה, ובעיקר גם לראות את הווילונות ולראות שהם שקופים ומכניסים הרבה מאוד אור, לא לחסום את החלונות בווילונות כבדים ומאוד מאוד מעיקים, אז להכניס הרבה אור. והנה אנחנו בחדר השינה. חדר השינה חשוב שיהיה עם גישה נוחה לכל הדברים ולכל החפצים. למשל מצד ימין יש את הנושא של הטלפון ליד זה, ואת המגירות, הכל באמת במגירות שאפשר לשלוף ולהוציא את הדברים בכלילות. זה קרוב לנקודת ההזעקה של, במקרה הצורך צריך להזיק אחד מהעובדים של הדיור המוגן, וזה באמת מאפשר לבן אדם להרגיש מוגן ובטוח בדירה הזאת, ויחד עם זה היא גם מאוד אישית ומאוד אינטימית, היא נותנת איזושהי תחושה אינטימית. בוא נתבונן בפינת העבודה. אוקיי, פינת העבודה צריך להבין שהמרחב הוא מאוד מאוד מצומצם. עכשיו, כפי שאמרתי בתחילה, הרבה מאוד אנשים עדיין עובדים, עדיין לומדים. פגשתי לא מזמן אדם בן 75 לדעתי, או אולי יותר אפילו, שעכשיו התחיל לימודי משפטים. אז הוא צריך את הפינת לימודים שלו, הוא צריך את הלפטופ שלו, הוא צריך את המקום לשבת ולהתמודד עם זה. ויש כאן פתרון של ספרייה שמפרידה, חוצצת בין הסלון והחדר עבודה, והיא גם משמשת גם כפינה לסלון וגם לחדר עבודה, כך שיש באמת שימוש דו. מקסים. אגב, החכמנו, ולא רק אם אנחנו עוברים לדיור מוגן, אני חושב שקיבלנו כמה עצות לבתינו רגע לפני. תודה רבה לך.